Check, check, 1, 2. I think I know how to find myself. I think I know how to light my fire. האלבום החדש יצא, וברור שכמעט אף אחד לא יכול שלא להשוות בין מי שהיית פעם למי שאת היום, לתדמית, לכוכב נולד, לכל מה שעבר עלייך פעם זה מזיז לך? תראה, אני כבר לא חיה את מה שכל הכתבים, או איך שלא לא, לא נקרא לה, לקבוצות האלה חיים. אני לא חיה את זה מזמן. זאת אומרת, אני לא מתעסקת במה, בהשוואות האלה, ומה הייתי, ומה אני עושה, ומה אני רוצה, ואיך אני מגיעה. זה באמת, זה כבר נהיה כל כך, עזוב נדוש, זה נהיה כבר כל כך לא מקורי להתעסק בזה. אולי נמציא משהו אחר ונתעסק בו. זה יהיה לפחות מעניין, כאילו, בואו טיפה נוסיף פלפל. זה כבר נהיה כל כך משעמם. אני מפהקת כל פעם שאני קורא את הדברים האלה. די, זה לא, לא, זה באמת, באמת לא מעניין ולא רלוונטי. והנה דווקא מישהי כמוך החליטה לעשות צעד ובכלל לא לשים תמונה של עצמה באלבום החדש. לא חשבתי, זאת אומרת, לא חשבתי על זה ב, אתה יודע, בקטע של תמונה, לא תמונה, זה פשוט הכל היה נראה לי מאוד מאוד נכון, גם הציורים וגם כל מה שהיה בליברפול, זה הווייב של האלבום. כולם יודעים איך אני נראית, זה בסדר, כאילו, זה ממש בסדר, אפשר להירגע, מזהים אותי ברחוב, הכל טוב. תמונה זה הדבר האחרון שאני צריכה על האלבום, כאילו. I see you walking with your hand on the ground. The road is taken by a dead man alive. לקחת החלטה שהיום אני חושב אומרת הרבה על עצמך, כי גם אם תצליחי ככל האפשר עם השירים החדשים, הם בכל זאת שירים באנגלית, והם בכל זאת יישארו כאן בישראל בשוליים. תמיד תישארי עם איזושהי כמות מסוימת של קהל. יש קהל לזה, יש קהל. זאת אומרת, אני לא מדברת על מסות של אנשים, אבל זה ממש בסדר. אני אוהבת את זה. אני מנסה לשכנע אותך שתגידי שאת נוסעת לחול. אני, כאילו זאת המטרה, אתה יודע. אני רוצה לנסוע לחול ולהכיר אנשים חדשים ותרבות אחרת ולטעום בכלל. אני עכשיו כאילו רוצה לבלוע הכל. אני מאוד מקווה שזה ילך. זאת אומרת, זאת המטרה, אבל פה בארץ אני ממש טוב לי עם כל מה שקורה עם זה. אבל כן יש רצון לגדול ולהתפתח. Teach me how to keep my mouth shut just for a while. Teach me how to scream out loud. ואם הייתי שואל אותך מה הכי הכי היית רוצה שיקרה? עכשיו בעולם, שלום. סתם, לא כן, אבל ינו. מה הייתי רוצה שיקרה? הכי הייתי רוצה? הייתי רוצה לצאת לטור, כן. זה לא שאיפה כזאת רחוקה, כאילו, כן, זה מה שהייתי רוצה. בינתיים יש לי בקשות די צנועות. בינתיים. ואז משהו מונע מבעלך? זה יש הרבה, זה הרבה בירוקרטיה, כאילו, והרבה דברים שאני מנסה עוד לפתור. האמת שאחד הדברים ש... זה מצחיק, אבל... הייתי אמורה לצאת לטור ממש בקרוב, אבל יש את עניין השבת, שבטורים בארצות הברית מופיעים בשבת ובשישי בעיקר. בדרכים, כן. ואני לא שם בכלל. אז אנחנו מנסים למצוא פתרון. זה יהיה יותר קשה, אבל אני בטוחה שבסוף נמצא משהו. התקווה שלי הייתה מתיסיהו, אבל הוא עכשיו חזר בשאלה, אז אני לא יודעת עם מי לדבר.